אגיד, לא חלק מזה זה שזה לא במקום, אולי כאילו הוא חושב. לא מתנסה את זה. Army? מה, כמה הדרך הזאת מוזן? כמה עיוות בצירים יש לה? מה הגודל שלה? איך היא מתנהגת בכיפוף? איך היא מתנהגת מיישוב? כן, מבחינת הרקמות הרקות מסביב. אוקיי? זה ממש סובר את כל הנתונים עכשיו. זו הכי מדויקת שיש. זו אחת הבעיות שיש לנו. הפוינטר. אני אנשים כאילו. בלי יותר, בלי יותר, בלי יותר, בלי יותר.